שנבחר זה מהי נירוונה או ניבנה. ניבנה זה בפאלי, השפה שהבודה דיבר, נירוונה זה בסנסקריט, זה ההבדל ביניהם. השורש של המילה הזאת לקוחה מהמילה ני וון, שזה ני זה למעשה שלילי, כן, נגטיב. ון זה המשכיות או פתיל או... המשמעות למעשה של המילה נירוונה זה חידלון התשוקה או חידלון ה-attachment או craving. המצב הזה הוא יכול להיות כאילו גם בזמן חיים וגם בזמן שהבן אדם הוא מת. לכן ישנם שני מצבים כאלה של נירוונה. זה מצב אחד זה נקרא קילסה פרינירוונה, שזה מצב שבו בן אדם עוד בחיים ותוך כדי תרגול של מה שנקרא הדרך הנאצלת בעלת 8 הנתיבים הוא מנקה את התודעה שלו מהתאווה, כעס והאשליה. זה מה שהבודה אמר, ניקוי התודעה מתאווה, כעס והאשליה, זה מה שאני קורא נירוונה. וזה יכול, קודם כל זה יכול להתבצע בזמן שבן אדם בחי עם עצמו, אז הוא עדיין חי ועדיין ממשיך לחיות, וזה מה שקרה לבודה כשהוא הגיע לגיל 35. זה נקרא קילסה פרינירוונה. באותו רגע הבודה הפסיק לסבול, אבל הוא המשיך לחיות. הוא הפסיק לייצר מה שנקרא קרמה, הפסיק ה-attachment שבתוכו חדל, אבל הוא המשיך לחיות, והוא המשיך לחיות עד גיל 80. כשהוא הגיע לגיל 80, מה שאנחנו בדרך כלל אומרים, הוא מת, אבל זה לא, זה נקרא עם הדעיכה של הגוף. כן? ברגע שהגוף מפסיק לפעול, זה כבר נקרא, בפאלי זה נקרא קנדה פרינירוונה, או הפסקה, או חידלון של ההמשכיות של 5 המצרפים האלה שנקראים בן אדם. ואז הפסקה סופית. כשבן אדם מגיע למצב הזה, זה נקרא בן אדם מואר. הדרך להגיע לזה, זה דרך מה שנקרא הדרך הנאצלת, בעלת 8 הנתיבים. באותו רגע למעשה הבן אדם מפסיק לסבול, לכן זה מה שהבודה קרא כאילו העושר האמיתי. בדרך כלל מה שאנחנו אומרים, כן, בן אדם מגיע להערה, אבל למעשה המושג הערה זה כמו, אני יכול לתאר את זה, זה כמו שאנחנו עושים, לוקחים פסל, עושים פסל, בפסל אנחנו לא יוצרים משהו, אנחנו גורעים, כן? ולכן המושג נירוונה זה לא איזה משהו שמישהו מגיע לאיזשהו הערה או איזה משהו כזה, זה מתאר יותר איזה שגרענו או הפסקנו או חדל בנו ההשתוקקות או ההאחזות. וברגע זה למעשה הסבל פוסק, כי הבודה אמר שהמקור של הסבל זה ההאחזות עצמה, וברגע שאנחנו לוקחים את ההאחזות עצמה אז הסבל פוסק. ולכן נירוונה נחשבת בעבודהיזם כאולטימט האפנס, אבל לא במקור של האפנס אלא במקור שהסבל חדל.